לא לחינם אנשים אומרים עליי אבי של האדמו"רים. אני אביא כמה דוגמאות שאפשר להבין בשכל של קל שבקלים, ילדים וכל מי שרוצה, כולל אומות העולם, שיבינו באמת מה העניין, להבין ולדעת, לא רק ללמוד ולהבין, אלא לדעת באמת מה העניין של למה אומרים עליי שאבי האדמו"רים. קודם כל לפי העבודה שלי, עבודת השם בשמחה. זה הרבה שעות כל יום של תפילה עם טלית ותפילין, לשיר, לנגן, לרקוד. זו מתנה שקיבלתי מהרבי. בפעם הראשונה שהייתי ביחידות אצל הרבי מלובביץ', ביקשתי ממנו ברכה ללמוד את התורה שלו. הרבי התפעל מאוד, לא ראיתי אף פעם בשמחה בפנים כמו של הרבי. למה שזכיתי להיות אצל הרבה צדיקים. אז הרבי אמר לי, נתפעל מאוד, עוד אף אחד לא ביקש כזה בקשה, בירך אותי, וכמובן 35 שנה של עבודת השם בשמחה, אז בוודאי שמי שיבוא, איזה אדמו"ר שיבוא, יראה איך אני עובד את השם, או שהוא חייב לרקוד איתי, או שהוא על הרצפה, בלי גוזמה. זה הלכתי להרבה בתי כנסת, שאני מתחיל להתבונן בתפילה ולהתעצם, מה שנקרא כמו באביזיון, רוויזיון, אלה שרוקדים, נכנסים לאקסזה, קריזה, רוקדים וקופצים ושרים, אז רואים באמת שמי שנמצא שם או שר איתי או שהוא על הרצפה. שר איתי, רוקד איתי, עושה תנועה שהוא איתי. זה דבר אחד. דבר שני, עוד דוגמה עוד להביא, שכאשר אני התעצמתי בתהילים, בספר תהילים, אמרתי שבפרס יהיה מהפכה. ואז אלה שראו את ההתנהגות שלי ודיבור שלי התחילו לצחוק. אמרו, אתה מטורף, אתה משוגע, איך אתה מדבר? הרי שם היה תנאים, מי שזוכר, בזמן המלך, בזמן השח, שהיה יותר טוב אפילו מאמריקה. אז איך אתה מדבר ככה? אז אמרתי להם, טוב, תלכו, תבדקו. ברוך השם, לא לקח 6 חודשים, אז מי שהיה לו שכל, הוא לקח את הצליח אפילו לברוח עם הכסף. אז זו גם הזדמנות טובה עכשיו להגיד לעשירים היום, כי הרבי באמת נתן מספיק ודי לעשירים, בשביל שיבינו את לא רק רמז, אלא שיבינו באמת וידעו, שעכשיו הם לא ייתנו את הכסף שלהם ואת עצמם, למה שאני מבקש בהוראות שנתתי בכתבה, לנגן אותו מנגן וכו'. אז חס ושלום הם ילכו וגם כסף שלהם ילך. כי אני אומר את הדברים בוודאות ובערב לזה. ואני אלך עד הסוף ועד בכלל. זה לגבי התהילים. אחר כך לגבי תורה של הרבי, כאשר ביקשתי ברכה והרבי בירך אותי, הוכחתי את עצמי עד כדי כך שבחורי ישיבה בחב"ד, השם יסלח באדם בירושלים, הם זרקו עליי באמצע 18 בקבוק, ענק היה מלא מים, מאחוריי בצוואר, ואני הצלחתי לסיים, הייתי בסוף התפילת 18, תפילת לחש, תפילת העמידה. הסתובבתי, ראיתי חצי בקבוק נשאר במים, הרמתי, אמרתי להם, הרבי גמר את העבודה שלו, עכשיו מתחילה העבודה שלי. אז הם צחקו עליי ואמרו, שוורצה חיה, והלכו. ואני התחלתי לבכות, והלכתי בלבד, ואמרתי לקדוש ברוך הוא, תראה להם באמת מי זה יואל. ולא לקח שבוע, והרבי מלובביץ' הודיע בעצמו שהוא סיים את עבודתו, את שליחותו. לכן אני מבקש מכל הלב, רבותיי, להתעורר לפני השמדה המונית ולפני השמדת הכל.